היום אנחנו בבית סקנדינבי, כאילו אם אמרנו צימר ביער, אז זה קלאסי. מה שעשינו זה תוספת בנייה, שזה כל זה. אנחנו ניכנס פנימה ואתם תראו. בואו איתי. ריח של העץ. יש לנו את המטבח שהוא לא כזה קטן. צימר אחוש לוקי. ביי לגור פה, אני אומרת לכם כאילו, חד משמעית, תראו את הגופי תאורה. לא, הכל פה. האתגר הוא מאוד משמעותי כאן. למה? כי יש זכויות בנייה. יש לנו מטראז' מצומצם שאיתו אנחנו חייבים לעבוד. אנחנו צריכים להכניס כאן גם פינת סלון, גם אירוח, גם מטבח וגם אזור שינה אינטימי. היחידה הזאת היא יותר תואמת לזוג, ללא ילדים. החולצה שלו צריכה להיות פה, לא נורא. וגם כאן יש לנו יציאה, פסת אינטימית, כיפית, נעימה, שאפשר לשבת עם החיים.